זכו לשנים רבות, נעימות וטובות. עכשיו עשינו מצוות ספירת העומר. היום שני ימים לעומר. כמה האדם יכול לפעול בדיבור שלו, בברכה שהוא מברך עכשיו את העומר, איזה סוד גדול יש בדיבור, איך בונים עולמות בדיבור, מה כתוב בזוהר הקדוש, מה שכתב רבנו הארי, שעל ידי הדיבור מתקנים ובונים עולמות ומביאים מוחין ואורות גדולים מהעולמות העליונים. בזה מכינים את העולמות העליונים ואת אתן, אנחנו עצמנו, לקראת האור הכי גדול שיש, שזה קבלת התורה, שאז מגיעים לכתר העליון. כמה זה זכות גדול שבדיבור, בדיבור, מה אדם יכול לבנות עולמות בדיבורו, וחס ושלום להפך, יוצא, כך כתוב, תלמוד תורה כנגד כולם, הלימוד בפה כנגד כולם, אבל כנגד זה גם חס ושלום, אם אדם מדבר חס ושלום, לשון הרע בפיו, או דברים לא טובים, כמה הוא פוגם בעולמות העליונים. כמה בדיבור הוא בונה ומתקן, כמה בדיבור חס ושלום יכול להרוס ולהכשיל. לכן זה צריך 1,000 פעם שאדם יחשוב על עצמו. מה כדאי? עכשיו אנחנו נמצאים בימים, בחג הפסח, חג החירות, שבו יצאנו ממצרים, אבל כל תכלית היציאה היא שאמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדו ועינו אותם 400 שנה. וגם את הגוי אשר יעבוד ודן אנוכי, אבל ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. כל עיקר המטרה שהשתעבדו במצרים, שעבדו עבודת פרך, זה בשביל שעם ישראל יזכה להיות כלי ראוי לקבלת התורה. אמנם כשהם היו במצרים, הם נטמעו במ"ט שערי טומאה, בטומאה הכי גדולה שיש בעולם. שם הם ירדו בטומאה הכי גדולה שהיו במצרים. עכשיו יוצאים מזה. כשעם ישראל יצא ממצרים זו הייתה גאולה, אבל לא גאולה לגמרי. איך אנחנו אומרים? והוצאתי 4 כוסות שותים כנגד 4 לשונות של גאולה. והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי אתכם לי לעם. זה המטרה. המטרה ולקחתי אתכם לי לעם, זה סימנו למטרה. והוצאתי אתכם מהטומאה הכי נוראה, זה בעולם העשייה, שהם היו שקועים בשיא הטומאה. אחר כך וגאלתי אתכם מעבודתם, זה עבודה זרה. הם היו עדיין חלק בעם ישראל שהיה קשה להם לעזוב את העבודה זרה. אחר כך, והצלתי אתכם. אחר כך, ולקחתי אתכם דין העם. אני אקח אתכם לחלקי. אתם תהיו מנת חלקי וגורלי. וזה רק בעל הר סיני. זה המטרה. זה כל המטרה. בשביל זה רב יהודה היה קושר את הראש שלו. 4 כוסות בשביל להגיע למטרה הזאת. ולקחתי אתכם דין העם. איך זוכים לזה? על ידי שמשלימים את האורות הגדולים שאנחנו נזכה לקבל בימים הללו. עכשיו אנחנו אומרים, ימי ספירת העומר, ימים קדושים מאוד מאוד. כל יום ויום שאדם סופר את העומר, הוא קונה אור לנשמה שלו. כל יום. ספרתם לכם ממחרת השבת, מיום אביאכם את עומר התנופה. 7 שבתות, תמימות תהיינה. אומרים רבותינו, ספרתם בלשון ספיר ויהלום, כמו אבן טובה. מלטשים אותה, ואז היא מבריקה ועוד יותר. כך מתנוצץ כל יום אור בנשמותינו, להאיר על ידי מצוות הספירה הזאת. בפה. העומר סך הכל זה היה 10 עייפה. זה מצווה בפני עצמה. היו מקריבים אותה, היו קוצרים אותה במוצאי יום טוב ראשון, מעבבים את זה ברור, מכינים את זה ליום ט"ז בבוקר, מביאים את זה, מקריבים עומר מנחת צהרים סך הכל, 10 עייפה. זה כמות מועטת מאוד.
קומצים ממנה, לוקחים חלק למזבח. זה היה נקרא עומר. מצוות העומר. זה מתיר לאכול בתבואה חדשה. אסור לאכול בשום מקום בתבואה חדשה. לא בארץ ולא בחוץ הארץ, עד שלא קרה בעומר. היום בימינו, עכשיו בלילה, כבר מותר לאכול בתבואה חדשה. עד שעבר יום תזיין בניסן כולו, אז מותר לאכול בתבואה חדשה. ככה הלכה. מותר. גם היום חל הדין הזה. אבל זה מצוות הקרבת העומר. ואנחנו מצוות, אין לנו היום הקרבת העומר. עושים ספירת העומר. מאיך לתקן את הקרבת העומר? בכל זאת, אומר הרב, שיש לזה תיקון קצת. למנחת הסעורים הזאת, על ידי שאומרים, רצונו שתבנה בית המקדש במהרה בימינו, כשאומרים בסוף העומר, לא אומרים, יהי רצון. על ידי זה מתקנים קצת. אבל זה לא תיקון גמור, זה נקרא תיקון בפנימיות. הברכה עצמה זה תיקון במקיף, באור המקיף, זה גבוה. זה דבר גדול מאוד מאוד. העיקר הגדול, יש בזה סוכר, העיקר הגדול זה מה אנחנו צריכים עכשיו לעשות, זה לא לאבד יום אחד מספירת העומר. למה? הזוהר הקדוש אומר על זה דברים מאוד חמורים. כמה זה זכות גדולה קודם כל מי שסופר את העומר שכל יום קונה הערה בנפשו, כך אומר רב שמעון בר יוחאי. אבל גם מצד שני אומר רב שמעון בר יוחאי, זה כמו הטהרה שהאישה נטהרת לבעלה. אחרי שפסקה הזוהמה, הסתרה חלה, כבר אין טומאה, אז היא סופרת שבעה נקיים. ואז היא טובלת וטהורה לבעלה. אותו דבר זה עם ישראל. אחרי שפסקה כל הזוהמה, שעם ישראל עזב את מצרים, יצא ממצרים, ואז עכשיו הוא נכנס כל יום לקדושה ולקדושה ולקדושה ולקדושה. וזה הולך בד בבד למעשה. כי עם ישראל היו שקועים במימצת שערי טומאה. נכנס כל יום שער של קדושה, דוחה שער של טומאה. כל כך זה דבר יקר מאוד, הספירה. סתם ככה בשכל זה לא מובן. אתה אומר ברוך אתה השם, וכל כך אתה קונה אורות גדולים וזכות כזאת גדולה. זה דבר גדול. אבל אומר רב שמעון בר יוחאי, שכל יום ויום אדם קונה כזה אהבה גדולה לעצמו, עד שהוא זוכה לאחר כך להגיע ליום המיועד ליום החמישים. לפני מי אתם מתארים ומי מתאר אתכם? מי זה האם העליון הזה? שער החמישים. כי אתם יודעים, ביום החמישים תוברים במקווה של האם העליונה. יש מקווה תחתון, יש מקווה עליון. גם בעולם העליון יש מקווה של ספירת המלכות. זה השכינה הקדושה. היא תובלת במקווה תחתון. אבל זה בעולם העליון. שם יש עליון ותחתון. כנגד זה, האישה פה תובלת במקווה. המקווה הזה הוא תחתון, מספיק שבעה ימים נקיים. אבל במקווה העליון, זה לא מספיק שבעה ימים נקיים, אומר רב שמעון בר יוחאי. זה צריך שבע שבועות. תמימות תהיינה. כל שבוע, שבוע ועוד שבוע, שבע. שבע כפול שבע. אז אומר רב שמעון בר יוחאי, ואז אפשר לטבול במקווה של האם העליונה. אומר רב שמעון בר יוחאי, מי שיום אחד הוא החסיר יום אחד מלטבול, מלסבור העומר, לדין מסתרא דטהור, ואין הוא ראוי לקבל את התורה. זה דברים חמורים, אני אקרא לכם את הלשון. ראינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. תח הזה. כל ברנש דלא מניח ושבנדה, לא סופר ספירת העומר, שבע שבתות תמימות, למזכרת דחיותה דה, לזכות הטהרה העליונה הזאת, לא יקרה טהור, ולא בכלל טהור, לא נקרא טהור, ולא בכלל עם ישראל הטהורים. כך אומר רבי שמעון בר יוחאי. ממשיך. ולאו הוא כדאי למעבר לחולקה באורייתא. אין הוא כדאי וראוי
שיהיה לו חלק בתורה. למה יש קניינים שהתורה נקנית בהם? יש טהרה קודם. אבל, מה דמתת הוא לא יומה, להיומה, וחושבן עליי תביד מיני. כאן מתה להליל יליב אלן מילה, ואולי תרחבר הבא ונתן רד חיו, לאן למתעלה, וידכה, ואז, הוא כותב, הוא נכתב בספר הזיכרונות לפני המלך העליון, מה לא אומר רבי שמעון בר יוחאי? מי שזוכה, לספור כל הימים האלה, וזוכה, אחר כך לליל שבועות, איזה מעלה גדולה יש לו. איזה זכויות. לכן, זה לא דבר פשוט. הספירה הזאת, זה מזכך את האדם. בונה אותו, מסדר אותו. כי עד עכשיו כל מה שקיבלנו ביום הראשון של פסח, את האורות, את הכל, זה היה נס. זה היה בתור מעשה ניסים, זה חסד שעשה איתנו השם יתברך. עכשיו צריך לקבל את זה על ידינו בפועל, לעבוד על זה. ואז האדם זוכה. כמו שכתב החסיד, רב ישראל מסלנט, כל יום ימי עומר יקבל על עצמו להתעלות באחד ממחי דברים שהתורה נקנית בהם. כמו שאמר התנא באבות, יש התנא באבות, פרק ו', יש 48 דברים שהתורה נקנית בהם. ביום 49 חוזר על כולם. לכן צריך שאדם ימסור עצמו. בשביל לזכות, לתקן את המידות, לתקן את עצמו, ולקנות את התורה, ממתת קניינים שהתורה נקנית בהם. לכן תראו, בימים האלה עוסקים במוסרים. העולם עוסק בספר אבות, במסכת אבות, בספר משלי, בממחת קניינים שהתורה נקנית בהם. על ידי שהוא לומד וחוזר עליהם, אז הוא יכול לקנות אותם קניין גמור. אז לכן אומר, וספרתם לכם עד השבת. אחרי שעזבת את הזוהמה, את הטומאה, שהמספר כבר נספור לכם, לטובתכם, להנאתכם. כידוע, המצוות העומר, הקרבת העומר עצמה, כמה מעלות גדולות היה לה, כמה היא מצילה מרוחות רעות, מאסונות. כל המעלות שלה, שהיום אין לנו הקרבת העומר ממש, יש לנו ספירת העומר, על ידי זה הוא שלמה פרים שפתנו. זה מצווה בפני עצמה, זה בפני עצמה, אבל יש בה תיקון להקרבת העומר, ולכן זה גם כן בונה בשמיים עליותיו, את ההקרבה הזאת, ומה שהייתה מצילה והיא עושה, זה גם כן עושה. ידוע כמה הנביא גם כן, בכמה מקומות הוא מעריך מה שעשתה מצוות הקרבת העומר. אחד מהמקומות, מה שהיה עם גדעון בן יואש. איך שגדעון בן יואש, בזמן המדיינים, מה היו עושים לעם ישראל? נכנסים לשדות שלהם, ועוד לפני שהם באים לאכול, לקחת מה שיש להם בשדות, הם קוצרים להם את הכל, גובים להם את כל התבואה, את כל הפירות. כל מה יש להם הם הופכים, שומרים, המדיינים. היה לעם ישראל רעב גדול, לא ידעו מה לעשות, כך שנים. באו עם ישראל, תעשו ביחד. הם עזבו את ברית השם, הם הלכו לעבוד עבודה זרה. עשו תשובה, מעשים טובים. התפללו לקדוש ברוך הוא, התחרטו על מעשיהם. אמר הקדוש ברוך הוא ככה, אני אשלח לכם גואל. מי זה היה? גדעון בן יואש. והנה בא אליו מלאך השם, ואומר לו, לך תושיע את עם ישראל. והוא היה זורע את הגורן. היה היום שצריך להקריב מנחת העומר. הוא היה מסדר את השעורים, שלא ירגיש בו האויב באיזה חוכמה. והוא עשה את זה ביום טוב, והיה חובט אותם במקל לעשות בשינוי. לא היה ברירה, הוא עשה הכל בחוכמה. בא אל המלאך השם, אמר לו, לך תושיע את עם ישראל. ובקיצור, הוא אסף 10,000 איש, חייל. הודיע בעם ישראל, כולם הלכו אחריו. אסף 10,000 חיילים, כולם
כולם באו עם גדעון, עם ישראל רצו אותו, בחרו בו, אמרו זה טוב. וירדו לעבודה. הקדוש ברוך הוא אומר לו לגדעון, בשום אופן לא. אין דבר כזה שאתה תיקח 10,000 חייל. זה יותר מדי. אמר לו, כשברוך הוא מה לעשות שנדפו, בקיצור דברים, בסוף כמה חיילים נשאר 300 חייל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ויאמר אליו השם, קום רד במחנה, כי נתתי בידך. ואם ירא אתה, לך אתה בפורה נערך, ותרגילו ותשמע מה אומרים. באמת הוא ירד למחנה מדיין, והוא שמע איך שאחד אומר את החלום שלו, שהוא חלם על איך שהוא זוכה בחלומו, הוא חולם שהוא רואה שבמחנה ישראל מקריבים עומר לגדעון, דברים טובים על גדעון. אמר גדעון, זה הזכות הזה של העומר שאנחנו עובדים עליה, היא תציל אותנו. יצא למלחמה, הביס אותם, היה בא עם הפלה גדולה, ברחו כולם, פחדו מגדעון. כבר הוא שמע איך שאומר לה, כשברוך הוא נתן את מדיין ביד גדעון. כלומר, כל זה, אומרים רבותינו, המצווה שעשו במסירות להקריב קורבן העומר. תראה מה עושה קורבן עומר. אותו דבר היה, זה דבר ראשון. דבר שני, הגמרא אומרת, אמר רבי שמואל בר נחמן, מצוות העומר היא שעמדה להם בזמן חזקיהו המלך, כאשר רצה סנחריב לעלות ללחם בעם ישראל. אתם יודעים, חזקיהו המלך היה מלך צדיק, אין כמותו. היה ראוי להיות משיח, חזקיהו המלך. הוא משיח. ולמה לא ענה? כי לא עשה הודעה ושירה לקדוש ברוך הוא. זה הכל. בגלל זה, כשברוך הוא לא לקח אותו להיות מלך המשיח. בזמן סנחריב, היה לו שר צבא רב שקי. ידוע לכולם שבזמן חזקיהו המלך לא היה לעם ישראל צבא. היה להם שר אוצר, שר הכלכלה, שר הביטחון, אין. יש שרים, שר הפנים, אבל שר הביטחון, אין דבר כזה. היו באים הפרלמנט, אומרים לחזקיהו המלך, תראה, אנחנו רוצים, צריך שר החינוך לקבל כך וכך כסף. כן, כמה? עם מה יש לו שר החינוך? מה הוא מנמד? אומר כבוד הרב, רק תורה, יום ולילה תורה. כמה זה? התקציב שלו? כך וכך מיליארד. טוב, תמשיך. זה שר החקלאות כך וכך. שר הביטחון, אומרים לאדוני המלך, אין לנו צבא. רוצים לתת תקציב לביטחון, שילמדו ביטחון, שילמדו שיהיה צבא. אומר, אין צבא, לא צריך צבא. מי שלא מתורה לא צריך צבא. כמה התקציב של הצבא? 3 מיליארד. 3 מיליארד תיתן ללימוד תורה. אין. ואז יהיה טוב. יא חביבי, לא! אני המלך, אני קובע. רק לתורה. כבול כתוב, וחובל עול מפני שמן. חובל עולו של סנחריב, מפני שמנו של חזקיהו המלך. כתוב שבדקו בזמנו שחזקיהו המלך לא היה תינוק ותינוקת מדן ועד באר שבע שלא בוכים הלכות טומאה וטהרה. הן מלאכות הכי קשות. באותו זמן עמד רב שקי. זה היה יהודי מומר שבגד בעמו. הלך לסנחריב, עמד, הוא הלך עם סנחריב, הוא היה שר צבא שלו. עמד על חומות ירושלים, שאל בכל מי, במי אתם בוטחים? בחזקיהו? הלא סנחריב מלך גדול, כבש והרס כמה וכמה ממלכות, ואתה בא עם מיליוני חיילים נגד ישראל.
עמד רב שקבי נופף על חומות ירושלים. אומר להם, אם רק ירוקו עליכם המיליונים החלקים, כל העיר פה מתמלאת מים. אתם נטבעים ברוק. מה אתם מדברים? אומר לחזקיהו המלך, אני אתן לך סוס, אני אתן לך נשק. יש לך מי יודע להילחם? יש לך מי יודע בכלל לרכוב על סוס? חזקיהו המלך היה צדיק, תלה ביטחונו בקדוש ברוך הוא. מתי זה היה כל זה? ערב פסח, יום י' ד'. הם היו צריכים להיכנס, הם באו ביום י' ד', רוצים להיכנס, ראו את זה, אמרו ירושלים קטנה, מה זה? כלום. אמרו להיכנס אליהם היום. אמר להם סנחריב ורב שקה, מה לנו היום? בואו נעשה פה כיופות, נשען היום, באנו מן הדרך, נשען פה בחוץ. זה היה ליל הסדר, הם ישנו בחוץ. אנחנו ננוח, למחרת בלילה, מחר, נצא למלחמה. נקום, נצא למלחמה. מתי הם רצו לצאת? ביום ט"ז בבוקר. לא צריך למהר. למה מי אלו? כלום. אנחנו ברגע אחד בצ'יק נכנסים, אוכלים אותם. חזקיהו המלך אומר, רבונו של עולם, אני הולך לישון, אתה תסדר את העניינים. היה עייף חזקיהו, למה? עם ישראל היה ליל הסדר. כל הלילה, כל בתי ישראל תארו לכם, הכל, תנורים עובדים. אתם יודעים, זה של קורבן פסח. וכעה אחת אוכלו אותו. יש איך לצלות אותו, מה לעשות. כל ירושלים אלה הריח של קורבן, אתם יודעים, של צלי. כשברוך הוא הביא להם שם צלי, יצא להם, הם היו מסתכלים מהגגות למעלה, עושים סולמות, החיילים עומדים למעלה, רואים מה זה, אתה יודע מה זה בתים של עם ישראל? אז זה לא היה בתים כמו מסודרים. עם ישראל בא לירושלים לעשות פסח. הכל מסביב ערי ירושלים, הכל מלא קורבנות פסח. משפחות, משפחות, איזה שירה, איזה זמרה, איזה הלל. אומר, אלה, במה בוטחים? תראה איזה אור, איזה הלל, איזה שמחה, איך זה יכול להיות? אומר, רב שקה, אומר, זה הקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותם. תראה איך שהם בוטחים בו, מי יכול דבר כזה לעשות? כל כך להיות שמח, לאכול על האש, לחגוג. איך אפשר דבר כזה? למחרת עם ישראל גם כן שר, איזה תפילה, איזה דברים, איזה סעודת חג. הכל יפה. בלילה מסדרים את העומר, להקריב את העומר. ברגע שעם ישראל מקריבים את העומר, נגמר כל ממלכת הרשעה. אם היה נכנס יום קודם, סנחריב והם נצח. כשהוא קבע להיכנס אחרי שהקריבו את העומר, זה הייתה מפלתו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר, בעיניי הקריבו לי עומר. מודים לי תודה על השפע הגדול שנתתי להם. מה לא עשיתי להם? מביאים לי קורבן? יפה מאוד. עכשיו אני אתן להם ברכה גדולה השנה. היה להם, יש שר, מלאך, שהוא הולך כל לילה לבשל את הפירות. לעשות אותן מבושלות, שאפשר לאכול. איך אפשר לאכול את הפירות? עם התבואה שגודלת, את הפירות שעל העצים, המלפפונות, אם תלכו בלילה בשדה של מלפפונות, שמו פק פק, קישואים אותו דבר. למה זה בלילה גודל על הירח? אבל צריך לשלוח מלאך מבשל את הפירות והירקות. אמר למלאך, כשאתה עובר בלילה על מחנה, על הלכת לבשל את הפירות, תעשה טובה בדרך שלך, עבודה קטנה. יש שם מיליונים חיילים.
רק 180 אלף ראשי דיוויזיות. כל דיוויזיה זה 10,000 חייל. מיליונים. בדרך שלך, טבחום, אתם יודעים מה זה טבחום? תבשל אותם מבפנים. תבשל להם בפנים את המעיים, את הכבד, את הלב. כל זה תעשה להם בישול. וימס למים. שימותו מבפנים, ככה שהנשמה שלהם תצא. אבל לא תצרוף אותם לגמרי מבחוץ. שבני יראו את הנס, כמה חיילים היה. טבחום מבפנים. תבשל אותם. וככה עשה מלאך השם. בוק! עבר שמה ברגע אחד בישל את כולם. אלה ישנים לבטח. ואומרים, מחר בבוקר אנחנו קמים. מחר בבוקר עם ישראל אומר, עכשיו יבוא אויב, לא יבוא היום. מחכים לו באף אחד. רואים אצל חריב בוכה על רוח חומה. מה קרה, אדוני? הוא אומר, אין כמו השם הוא האלוהים, השם הוא האלוהים, השם אין מלבדו ושמם בארץ. בואו, בואו. בואו תראו, אין לי אף אחד. אף אחד הוא נשאר. כולם מתו. חלסים, כולם פגרים מתים. שרופים בבפנים, זה רק פה, זה רק דוגמה. כולם הלך. עכשיו, בשביל שלא יהיה לעם ישראל עבודה, שהלך להם לקשבחו גם כן איזה זבובים, נותן כל זבוב עקיצה טק על אחד, עובר אחד אחד, עוקץ אותו, הוא נהיה אפר פחות מקופסת גפורים, ככה, טיפונת של אפר, כמו אטום, ממיס אותו, לגמרי, אין בן אדם, אין כלום. אתה בא אחרי שעה, אתה רואה כל השטח ישר. קודם כל תסתכלו רבותיי, ראיתם? אחר כך גם כן מסדר את זה השם ברך. סנחריב ברח כל עוד נפשו בו. היה לו לסנחריב עץ מתיבת נוח. סנחריב עשה אותה אלוה. אמר, הבטיח לה נשבע על האלוה הזה, לעץ מתיבת נוח. אם ינצל מרודפיו, יזבח קורבן לאלוה. ואת מי? את שני בניו. לא ידע שהם שומעים, כשהם שמעו את זה שחטו את אביהם. שחטו אותו ונגמר. זה כזה, מצוות הקרבת העומר. מה היה בזמן מרדכי יהודי? בלילה הוא נדדה של נת המלך, למחרת תלו את המן. זה היה כמו היום, יום ט"ז וניסן. לכן היום יש עניין לעשות סעודת אסתר. כי תלו את המן על השעה, עם ישראל היה מבסוט. עשו סעודות. על האש חזק, היו שמחים. אבל מה איבד את המן מן העולם? מה לקח אותם? זה מצוות הקרבת העומר. כשאמר לו המלך בליל הסדר, מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשיכן למרדכי היהודי השם בשער המלך. אל תפיל דבר מכל אשר דיברת. לקח את הלבוש ואת הסוס והלך. הגיע. אצל מרדכי, מה הוא רואה? הוא רואה שם. הוא שואל אותו, במה אתם עוסקים? אנחנו עוסקים בהלכות קביצה. בדיני העומר, הקרבת העומר, צריך היום ט"ז בניסן, צריך להקריב העומר. הוא אומר, תגידו לו, למרדכי, שבא הקומץ הזה ודחה 10,000 כיכר כסף שלי. וככה זה בכל דור ודור. הקורבנות, המעשים טובים, המצוות, הם מצילים אותנו. זה עניין העומר. הימים האלה, כפי שפתחנו, צריך האדם להכין את עצמו להיות כלי מוכן כדי לקבל את התורה. לכן עכשיו זה לעשות כלי לתקן את המידות שלנו. לדרך דרך השם. צריך להפוך, לעבוד על המידות. עבודת המידות שיהיה נחתן. יש לנו עכשיו גם כן מצוות השם של ואהבת לרעך כמוך. מה שקרה עם 24,000 תלמידים של רבי עקיבא. רוצים לדבר על זה בפני עצמו.
אבל ביום שבוע יש יום טוב שני של פסח. זה למעשה גומר את היום טוב. זה סופו של יום טוב ראשון. אין בו שהחיינו. כי זה המשך. זה יום שהקדוש ברוך הוא חצה לנו את הים. העבירנו בתוך הים ביבשה. שעם ישראל אמרו שירה על הים. ביום השביעי של פסח. זה יוצא השנה, יום שישי. בליל שישי צריך לקום באשמורת הבוקר לפני עמוד השחר. לא צריך להישאר כל הלילה ערים. לא. בליל פסח זה טוב להישאר כל הלילה ערים. בליל שביעי של פסח לא צריך. אפילו שיש ספרים שכתוב, זה לא מרבנו ארי. צריך לקום מוקדם לפני עמוד השחר, כמו איזה שעה, שעה וחצי. וכשיגיע איזה 20 דקות לפני עמוד השחר, לפתוח את האחד, לפתוח ספר תורה שבאחד, לא להוציא את הספר תורה, באחד, לקרוא את שירת הים, פרשת בשלח עד סוף השירה. אחרי זה, לקרוא את השמות שיוצאים, אב שמות. כל זה מסודר בלשון חכמים של רבי יוסף חיים. הבאנו את זה באגדות. יש את זה. זה זכות גדול לעשות את זה בלילה הזאת, זה מעלה גדולה. וגם לספר בנפלאות הגדולות, איך שהעביר אותנו שחור בים, שלא היה כדבר הזה ממות עולם. שהקשבחו גזר את הים לים גזרים, כל שבט עבר במעבר שלו, איזה ניסים ונפלאות, מה שראו על הים, איזה דברים יפים היה. כל זה צריך לספר בנפלאותיו של השם יתברך, לעשות אותו יום שמחה גדולה. אז יש לנו את זה השבוע. גם כן, הדבר ביתומתו, דבר זכות, איפה יש דבר כזה בעולם? שהקדוש ברוך הוא קרא לנו את הים, לפני פלאות. אחרי זה איזה איסרו חג לשנה, זה יוצא בשבת. לא לאכול בשבת חמץ. אפילו שמעיקר הדין מותר, לא לאכול. להתנהג כמו שהוא מתנהג בימי פסח. ועכשיו, זה כבר יהיה אחר כך, שיהיה שבוע שנים עכשיו, של עומר. הולך לנו ימי עומר יפה, אדם לא שוכח. למה? זה הולך לפי השבוע. יום אחד לעומר, יום שניים, שלוש, ארבע, זה הולך לפי ימי השבוע. תמיד גמר שבוע, מתחיל שבוע, גמר שבוע, מתחיל שבוע. בשביל לא לאבד את הספירה. הקדוש ברוך הוא יעזור. בכל מקום, מקום, בכל בית בבית, שמע את תפילתנו. איתה בליבנו אהבת עולם ויראת שמיים. נעשה תשובה שלמה, נהיה כלים ראויים לקבלת התורה. ובא לציון גואל במהרה בימינו, אמן ואמן. ביחד אני אמן הקשר.